תסתכלו. ואני אגיד לכם מה הם עושים. אני ראיתי את זה. מה הם עושים? ששיהיו פתוחים, שיהיו פספסו כלום? כן. מלקקים את זה. רציתי להגיד, בטח מלקקים את זה. ראיתם? מלך סבבה בשירים לרקוד. זה מה שאני רוצה, לא רוצה כלום. לגנות ולולב. כל אחד עושה לו משהו אחר כאן. זה לא טוב. הסבל. זה עליי הוא לא. בואו נשכח. הימים הקרובים, קודם אנרגיה, שאני עכשיו התחלתי לרחם על עצמי, בגלל איך הבן שלי מדבר איתו, שבאמת אני לא אשמה, הפילו אותי. ואמרתי את זה, איך הפילו אותי באיזה דרך. שלא אני רוצה את זה, לא היה אף אחד להוציא אותי, לעזור לי. מבינה? אז עכשיו התחלתי להגיד, אני באמת מסכנה. אני באמת מסכנה. אני, הבן שלי מסכן שראה אותי בקריב, בשביל שלא יהיה לי תקפים. הולך מלווה מאנשים כסף, מחברים שלו, והוא מפלל. בשביל לתת לי לשבור קריז, הוא לא יכול לראות אותי בקריז, מפחד עליי. הבן שלי הולך בחיים שלו, לא סוחר בסמים, והנה, כל אנחנו מכירים אותו. התחיל ללכת לסוחרים. אני לא ראיתי בן אדם ש... כל היום הוא לא אוכל לו ולא בא לו על האוכל, זה אני. לא ראיתי בן אדם... שיש נסיבות הוא מתחבא, שיש לנו חג אני מתחבא, של האנשים לא לראות אותי. אני לא ראיתי בן אדם אוהב להיות לבד, אני כל הזמן לבד. אבל אף פעם לא הרגשתי כמו השנה הזאת האחרונה. אני מרגישה מודדה, מרגישה שאני... כל האנשים אולי מתרחקים ממני, כל האנשים גם נתנו לי סכין בגב, כל האנשים, לא מצאתי אף אחד, לא עזר לי, לא תמכו בי, לא, אז אני מרגישה כלב בודד, כלב בודד, ואני נגיע לי מעצמי תמיד. אני לא יודעת איך להסביר את זה, אני לא יודעת. מה, מסבירה יפה מאוד. אני כל לילה רוחה. כל לילה לוקחת לעצמי לצד שהבן שלי לא יראה אותי שאני בצד, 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 רוחה, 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 רוחה. רק בצד לעצמי. אחר כך אני קמה, הוא הולך לישון ואני לא ישבת. אני סוגרת עיניים, חושב הבן שלי שאני לא ישבת, סוגרת מראה לו שאני לא ישבת. אבל אני, יש לי שחזור של החיים שלי כל לילה. כל לילה יש לי שחזור, למה אני נרקומנית? למה אני אם לא אמא, כמו כל אמא? למה הבן שלי אין לו בית? למה אין לו כמו כל ילד? למה? זה כל יום עובר עליי. אין יום שזה לא עובר עליי. אין יום.